יום שבת, שביעי באוקטובר, שעה ארבע וחצי אחר הצהריים. שיחה מבסיס כיסופים. ראם בטיטו, לוחם גולני מגדוד 51, התקשר לאמו דקלה, למשפחה של אשתי. אני אנסה להקריא לכם עכשיו תמלול של חלק מהשיחה שהתקיימה ביניהם. אימא, ראם, איפה אתה? ראם, אני במוצב. אימא, יש איתך עוד חיילים? ראם, מה שנשאר. אמא, תקשיב ראם, אתה צריך להתעשת על עצמך. אתה מכיר את תורת הלחימה יותר טוב מכולם. אתה התאמנת עם הסיירת, ואתה מבין. אני איתך ואני סומכת עליך. אני קורא תהילים ביחד עם סבא וסבתא. אנחנו מתפללים, אנחנו איתך. ראם, יש אלף לוחמי ג'יהאד של הכוחות המיוחדים. שעברו רק את הקו של הפלוגה שלנו. אני אוהב אתכם, ומתנצל אם פגעתי בכם. אימא, לא פגעת בנו, והכול בסדר. אתה צריך להיות חזק, אתה מבין? אתה מקשיב לי ראם? ראם, כן. אימא, תפעיל את כל החוכמה שלך. אתה חכם. אתה התכוננת כל החיים שלך למצב הזה. אתה זוכר מה אמרו עליך? שאתה אחד התלמידים הכי מוצלחים. חבר הכנסת ביטן. עוד פעם. עוד כן. התברכת בקול רם, אז עוד הפעם. כן. ראם, את לא מבינה מה קורה פה, אימא. יש פה דברים שאסור לראות. אימא, תמשיך לשמור על עצמך. אני אוהבת אותך. וכולם אוהבים אותך. אתה צריך להאמין ולהאמין גם בעצמך. אתה יכול. אני יודעת מי אתה. שיחה של חמש דקות וארבעים ואחד שניות. חמש דקות וארבעים ואחד שניות שיישארו לנצח. חמש דקות וארבעים ואחד שניות שקשה לתאר אותן. זה בלתי נתפס. איך בתוך רגעי פחד ואימה משתקים. צומחת גבורה עצומה